אז ככה חברים, אני הולך להסביר לכם פחות או יותר קצת על המשטח הרמה שהכנתי. בעצם המשטח הזה זה משטח שבניתי אותו מאפס. לפני שבניתי גם חיפשתי משהו שיתאים לי בשוק, איזה שהם משטחים שיתאימו לצרכים שלי, לא מצאתי כלום, וגם מה שהיה מתאים פחות או יותר היה עולה בסביבות ה-15,000 שקל, מאוד מאוד יקר. המשטח הזה שבניתי בעצם הוא לא עובר את ה-1,000 שקל, זאת אומרת מבחינת עלות חומר לא עברתי את ה-1,000 שקל עדיין. כמובן שבהמשך עוד יבוא על זה משטח ברזל שבעצם אי אפשר לשים עליו דברים. המשטח הזה כרגע בהזמנה, כמובן שבהמשך אני אראה את זה גמור לגמרי. מה שמיוחד פה בעצם המנגנון עצמו, זה מנגנון שיש אותו בכל הליפטים, כמעט כל הליפטים, משטחי הרמה בעצם עובדים עם המנגנון הזה, שזה בעצם מנגנון מספריים, כמו שאתם רואים, מנגנון מאוד מאוד פשוט, מנגנון סטנדרטי. כל הייחודיות פה בעצם, שבמקום להשתמש בבוכנות פניומטיות או הידראוליות שהן מאוד מאוד יקרות, השתמשתי בעצם כננת. כננת היא, אני חושב, עושה את העבודה כמו שצריך. זו כננת מאוד מאוד חזקה, יכולה להרים עד 600 קילו. כמובן שהיא מחוברת בעזרת מכפיל כוח, כמו שאתם רואים פה. בעצם הגלגל הזה מכפיל את הכוח שלה, זאת אומרת, אם היא מסוגלת להרים 300 קילו בלי הגלגל, אז היא בעזרת הגלגל יכולה להרים 600 קילו, שזה מאוד מאוד נחמד. כמו שאתם רואים, המנגנון מאוד מאוד פשוט. למטה יש מסילות, צד אחד זה בעצם צד שהוא מקובע, צד שני זה צד שינה אחורה וקדימה באמצעות המסבים, אני תכף אראה לכם פה. כאן יש מסבים ומסילה שמגיעה אחורה וקדימה. הצד האחורי בעצם של המספריים זה צד שהוא, אני אראה לכם, צד בעצם שמקובע עם צירים גם למעלה וגם למטה. זה צד שמקובע עם צירים שהוא לא זז, הוא יכול רק לנוע על הציר. הצד הזה בעצם נע אחורה וקדימה באמצעות המסבים. אז המנגנון כמו שאתם רואים מאוד מאוד פשוט, כל אחד יכול לבנות כזה. קצת תכנון, לקחת מידות נכונות, לשמור על משטח ישר. כל הייחודיות פה זה בעצם הכננת, אני חושב שאני הראשון שהשתמשתי בכננת. מאוד מאוד פשוט, אני תכף אדגים איך זה עובד, שימו לב. יש לי כאן את השלט של הכננת, שזה גם משהו נחמד. אם אני רוצה להוריד או לעלות, זה מאוד מאוד פשוט, שימו לב. שאתם רואים, משטח ירד עד למטה. אני גם בכוונה, אם תשימו לב, חפרתי בור ברצפה, זאת אומרת, כדי שהכננת, לא הכננת, סליחה, המשטח יגיע בקו ישר עם המשטח של הרצפה, שיהיה לי יותר קל להרים עליו דברים, בעצם עשיתי בור ברצפה, שזה הופך את כל העלה והמסה של הדברים הרבה יותר קלה. אני בדרך כלל משתמש עם ציודים במשקלים גדולים של 250 קילו שיכולים להגיע ל-350 או 400 קילו, אז כמה שפחות להרים יהיה יותר טוב. המנגנון הזה של הכננת כמו שאתם רואים מאוד מאוד פשוט. הכננת מחוברת גם באמצעות פרופילים למסגרת עצמה וגם מחוברת לקיר בעזרת ברגי דוך שיוצאים מצד שני. מאוד מאוד פשוט, מאוד מאוד קל, הרמה. אתם רואים את הציר שהוא בעצם נע אחורה וקדימה. Thank you.
הצירים האחוריים נשארים גבוהים כל הזמן. מאוד מאוד פשוט, אני חושב שזה שיטה מאוד מאוד טובה, גם עושה את העבודה, גם חוסך המון כסף על ציוד פנאומטי או הידראולי, כל מיני מנגנונים מסובכים, התקנה מאוד מאוד פשוטה, כמו שאתם רואים, לא צריך להיות כזה בעיה. זהו חברים, זה הסרטון. בגדול נשאר לי רק להודות לך להוסיף לו משטח, כמובן למטה, עם איזושהי רמפה. אני כמובן אעדכן אתכם גם בהמשך, שהכל יהיה גמור, אני אצלם לכם איך זה עובד, אני אגיד לכם גם איך זה מראה מכונות מאוד מאוד כבדות, וזהו, נפגש בסרטון הבא.